אתם תראו את האימהות של פעם, אהרון, את האימהות של פעם. כל אחד היה לה סידור ביד. כל אחד היה לה ספר ביד. גם לא סידור. היית רואה את האימהות תמיד, מתפללות, מתפללות, קורות תהילים, מתפללות, יושבות על הנרות, מתפללות. הילד יוצא לאיזה מקום, מתפללות. הילד נוסע לאיזה טיסה, מתפללות. הילד הולך לאיזה משהו, מתפללות. יוצא בבוקר לעבודה, מתפללות. היום איזה אימא מתפללת? איזה אימא מתפללת? איפה כמעט ואין היום? עוד דור, עוד שתיים, איזה אימא תתפלל? קמה על הבוקר, חייבת להשלים את הסדרה הטורקית של אתמול שהיא לא ראתה. עכשיו יצאה סדרה חדשה של עבריינים בטורקיה. נכון? איך נקרא הסדרה? איך? לא, זה עוד כפר, אז לא בטורקיה. יש שם, איך? הבור, הבור. שמלה. הבור, כן. אתה מבין, היא קמה לבוקר, מודה אני לפניך, שהחזרת את הבור לחיי נשמתי, בחמלה רבה עשית לי עוד פרק בסדרה, אמונתך. אתה מבין? מבסוט, אלה מבסוט עוד שם, אה? השתבח שם עולד, את בבור עמוק, את השתבח שם עולד. זה לא עבור, זה בור עמוק, אה? השתבח שם עולד. מה רשלי? נראה לי אתה מה זה, אתה נראה לי, אתה רואה את הסדרות בשתי טלוויזיות בו זמנית, אתה כבר עליך. כל הסדרה אחר כך שואלים, תראה, פה שואל הזוהר הקדוש, למה נשים בוכיות? למה אתה רואה הרבה מאוד בוכות היום? למה? למה אתה רואה הרבה מאוד בוכות? למה? לא. אתה רואה היום מאוד בוכות, ואחרי שהן בוכות, בערך יש להן צער. ובצער שהן בוכות, זה בעקבות איזו צרה. ואחרי שהן באה הצרה והן בוכות, מה הן מבקשות? תפילות. אומר הקדוש ברוך הוא, אם היית מקדימה תפילה, לא היית צריכה אחריה להתפלל. מי היום פה, מי היום יוצא לקדוש ברוך הוא לבכות לו, להתפלל, אבא, אתה יודע? בוא תלדות בוכות, מה את בוכה, אני אומר להם, מה את בוכה? לא, הרב, וזה ככה, וזה הרב, לא יכולה, אני לא מסוגלת. אני לא יודעת מה אני אעשה עם עצמי, מה תעשי עם עצמך? אני חושבת על דרכים להתאבדויות קלות. תגידי לי, מה, זה לא בור. זה לא בור. זה השתבח שמו לעד, זה תהום. עכשיו, למה את בוכה? מה קרה? חבר שלי החליט שאני והוא לא מתאימים. על זה את בוכה? כן, הוא החליט ביום אחד בעיר וצח, שאני והוא זה לא הוא ואני. לא יודע מה הם בלבן. מה זה? לכי לקדוש ברוך הוא, תפקילו שאת מטומטמת. שייתן לך זכל. אבא, אני רוצה להיות חבדניקית, חוכמה, בינה, דעת, להבין שהוא טמבל ולא אני. שהוא יפסיד, לא אני! שהוא יבכה, לא אני! לא! היא באה בוכה לי. דמעות, שתהיה בריאה, דמעות. מה זה דמעות? לא יודע אם לא מלאכותי, אבל דמעות. הריסים לא שלה. השפתיים של דונלד דאד. לא יודע. יש דבר שם עולד. הסנטר של מייקל ג'קסון, אב של לא יודע, היא בוכה! מה את בוכה? תבכי עליהם, לך. האמהות שלנו על מה היו בוכות? רואות חייל נרצח, חייל נהרג בוכות. היום אתה שומע, חייל נרצח, חייל נהרג, אז מה אתה אומר לעצמך? נו, עוד אחד. תראה איזה מצב הגענו. זה לא ירידת הדורות, זה נחיתת אונס. שפעם האימהות שלנו היו בוכות על הילדים, מתפללות עליהם, מתפללות לקדוש ברוך הוא. תראה איזה דור היה פעם, כמה תפילות. הילד יוצא לבית ספר, תפילה. אבא, שילך לשלום, יחזור לשלום. שיצליח בלימודים. חוזר מהבית ספר, הולך לאיזה, לא יודע, איזה חוג.
אבא שילך לשלום, יחזור לשלום, שיצליח בחוג, שלא... ילדה בגיל 14-15, אמא שלה כבר מתפללת עליה, שיהיה לה זיווג טוב, שידוך טוב, שיהיה לה בעל טוב, שיהיו לה ילדים טובים. היום אתה אומר לילדה בת 20, נו, נתפללת על הזיווג שלך? מה נראה לך? מה, אני עוד ילדה? מה, חיים לפניי? תגידי, מה, את לא רוצה להתחתן? ברור שאני רוצה בעיתו או בזמנה. ולא יגיע העת והזמן. שיגיע. אמרתי, שיגיע, מה תעשי? שיגיע, נפלל. אמרתי, אם זה ככה, הוא לא יגיע, ואם הוא יגיע, צריך הרבה תפילות. תתפללי עכשיו. תקדימי תפילה למכה. שלא תצטרכי את התרופה עליו.